מתכבד להזמין אל הבמה את מנחת הערב סיגל שחמור. אורחים נכבדים. זו מוזיקה. ערב טוב קהל נכבד, ערב טוב לקוחות יקרים. אנחנו שמחים מאוד לארח אתכם באירוע לקוחות של חברת קומט את פרוגרס. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את מנכ"ל קומט את פרוגרס, רונן בן ברוך, לדברי ברכה. ערב טוב, ברוכים הבאים לכולם, ותודה שבאתם. תודה מיוחדת לנציגי חברת דופון, אקסלטן, שהגיעו מחול לאירוע, במיוחד לערב זה, ומכבדים אותנו בנוכחותם. הם יושבים כאן, מיסטר גיא גריי, מיסטר וולקן קבלן, מיסטר סטיב לואיס, and Miss Cindy Dogs. Thank you very much for coming. I want to thank you, our special guests from DuPont Exalta, for arriving to this special event and honoring us with your presence. So again, thank you very much for coming. תודה מיוחדת גם ליושב ראש איגוד המוסכים רונן לוי שנמצא כאן והגיע, למנכ"ל איגוד המוסכים אריה אשל שנמצא כאן, ויושב ראש איגוד השמאים יהודה יגן, שנמצא פה גם. אז תודה לכם שבאתם. זה נותן המון כוח ועידוד לראות כמות כה גדולה של לקוחות, במיוחד לאור העובדה שנוכחים כאן הערב לקוחות החברה מאזור המרכז והדרום בלבד. זה מרשים אף יותר אם לוקחים בחשבון שבשבוע שעבר חגגנו אירוע דומה עם לקוחותינו מאזור הצפון עם כמות די דומה של אנשים. עשינו את זה במרכז הקונגרסים בחיפה בשבוע שעבר, היה ערב יפה גם עם הלקוחות בצפון. קראנו לערב הזה ערב מחווה ללקוחותינו, ואכן זהו ערב חגיגי שכולו שלכם, בשבילכם ולהנאתכם. קומט את פרוגרס תחגוג בשנה הקרובה 60 שנה להיווסדה, וזו זכות גדולה לציין אירוע שכזה יחד עם לקוחותינו הנאמנים והטובים אשר הולכים איתנו כברת דרך של עשרות בשנים. זו הזדמנות טובה להודות גם לכל אנשי המחירות והמערך הטכני אשר מלווים אתכם יום יום והינם חלק בלתי נפרד מההצלחה ושגשוגה של החברה. ואני מבקש בהזדמנות הזאת לקרוא לכל הצוות שלנו שמשרתים אתכם יום יום, שיעלו לבמה, אני רוצה להציג אותם בפניכם ולתת להם גם את הכבוד שמגיע להם. בואו תעלו. עד שהם מסתדרים רגע פה ועולים, אתם רואים יש לנו צוות גדול. אני יכול להגיד לכם שהחבר'ה שעולים כאן זה אנשי המחירות של החברה והמערך הטכני שלנו. ניצבים כאן על במה אנשים שצמחו וגדלו עם החברה. מרביתם שאתם רואים כאן נמצאים ועובדים בחברה בין 15 ל-25 שנה, וזה אומר משהו עליהם ועל החברה שלנו. יש לנו גם בחברה, אני יכול להגיד, לפני שאני אציג אותם אישית, גם מרקם אנושי וחברתי נהדר. יש כאן שילוב של יהודים וערבים, נוצרים, מוסלמים ודרוזים, ועל כך גאוותנו בחברה. ואני באמת רוצה להציג אותם. החבר'ה של הצפון, עמר משור, אורן שטיינר, רובן אולמן, עדנאן סעדי, חוסם סרולי,
נמצאים כאן החבר'ה מהטכני, מושיקו, משה סוויסה, רובן קילנר ויאסר אבו שער. יאסר אבו שער. שי מאזור השרון, ערן ארמי מאזור המרכז, נתן חמי מאזור המרכז, מוטי מאזור השפלה, אבי גבאי מאזור הדרום, מטפל בכל נושא הדרום, שחר חזי, אזור ירושלים, רני אשר, אתם רואים את כולם? רני אשר, אזור המרכז, שהוא די גדול. יש לנו גם את החבר'ה מאגף החלפים, תמיד תזכרו, אגף החלפים זה חלק בלתי נפרד מהחברה, וכולכם יכולים ליהנות משירותם של אנשי החלפים, מהדברים שיש לקומט את פרוגרס להציע בתחום החלפים לרכב, והתחום הזה רק עולה בקומט. יש לנו כאן את דורי משה, יש את מוטי ניסים, ערן ברזילי, משה קלינה, ואחרונים חביבים, המנהלים בחברה, איציק שטיינברג, יעקב נסה, דן דויב ואופר יהושע. זהו. תשארו, אני סיימתי, דבריי קצרים. לסיום, אנחנו נמצאים סמוך לערב ראש השנה, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולאחל לכם ולכל בני ביתכם שנה טובה, שתהיה לנו שנת שלום וביטחון, שתצליחו כולכם בעסקים, פרנסה טובה, ומעל הכל בריאות טובה לכולכם, תהנו, שנה טובה וחג שמח. תודה רבה למנכ"ל קומט את פרוגרס רונן בן ברוך. חברים, חברת קומט את פרוגרס שמחה לארח אתכם לערב מחווה לכלל לקוחותיה. חברת קומט את פרוגרס נוסדה לפני כ-60 שנים והפכה ברבות השנים לחברה המובילה בתחום ענף הרכב בישראל. עם למעלה מ-80 עובדים, מתוכם 25 אנשי מחירות המכסים את כלל השוק הישראלי ומשרתים למעלה מ-1,400 לקוחות על בסיס קבוע ויומי בכל רחבי הארץ, כולל שטחי הגדה. המוניטין רב השנים והחוסן הפיננסי של קומט את פרוגרס הפכו אותה לבית טבעי בעבור המותגים המובילים בעולם, וביניהם מנפילטר, דופון, ולאו, 3M, קרוליינר ונוסבאום. הנכס הכי חשוב שלנו תמיד היה ותמיד יהיה אתם, הלקוחות המוערכים שלנו. בין הלקוחות של קומט את פרוגרס ניתן למנות את המוסכים של יבואני הרכב הגדולים בישראל, חברות ליסינג, משטרת ישראל, צה"ל, מפעלי ההרכבה לאוטובוסים וחברות הסעות ציבוריות, מכוני טסטים ורישוי, רשות שדות התעופה, יצרני מטבחי יוקרה וכל סוגי המוסכים. מאז ומעולם הקפדנו להעניק לכם שירות אמין, מקצועי, איכותי, הוגן ואדיב, ואתם השבתם לנו בנאמנות ארוכת שנים והפכתם לבסיס איתן עליו מושתתת פעילותנו. הערב, וכהפוגה מהתקופה הסוערת שמדינתנו עברה ועדיין עוברת, החלטנו להעניק במיוחד עבורכם ערב מענה ומפנק ולעדכן אתכם בחדשות מעניינות המתרחשות בקומט את פרוגרס. כפי שכולכם יודעים כבר, אנחנו משווקים באופן בלעדי את מוצרי הצבע לרכב של חברת דופון, הנחשבים לטובים בעולם. לפני כשנתיים נמכרה חטיבת הצבעים של דופון, יחד עם יצרני הצבע סטנדוקס ושפיזקר, לקרן ההשקעות הגדולה בארצות הברית, קרלייל, בעבור סכום אדיר של 4.9 מיליארד דולרים. קרלייל מגלגלת מחזור שנתי של 200 מיליארד דולר. איפה זה אצלי בבנק? לא הרגשתי. וחולשת על אימפריה עסקית חובקת עולם. בבעלות הקבוצה
למעלה מ-200 חברות המעסיקות יחד כ-600,000 עובדים. הקרן משקיעה בתחומי פעילות רבים וביניהם תעופה, שירותי ביטחון וממשל, מסחר, אנרגיה, שירותים פיננסיים, שירותי בריאות, תעשייה, תשתיות, נדל"ן, חברות הייטק, טכנולוגיה ועוד ועוד. הקרן רוכשת אך ורק חברות מובילות המייצרות ערך מוסף למשקיעה. וכדי לסבר את אוזניכם, בין החברות של קרלייל השקיע בהן נמנות חברת השכרת הרכב הרץ העולמית, חברת בואינג יצרני מטוסי סילון, חברת דנקן דונטס, חברת המדדים הבינלאומית נילסן, סוכנות התמונות גטי אימג'ז ועוד רבות. זה למעלה משנתיים שהמפעל מייצר באריזות החדשות והן יגיעו לישראל ממש בחודשים הקרובים. האריזות החדשות והמעוצבות יהיו זהות כעת בכל העולם. למה בכלל צריך לעשות מיתוג מחדש, אתם שואלים, נכון? שואלים? טוב מאוד, אז אני אענה לכם. אנחנו חיים בעידן הגלובליזציה. חברות ענק בינלאומיות דוגלות בשפה מיתוגית זהה בכל מקום בעולם. כלומר, הן רוצות שהמוצרים, המשרדים והפרסומות שלהן יראו אותו דבר בכל מדינה בה הן פועלות. לדוגמה, מרכזי השירות בארץ של חברת מאזדה, טויוטה, פולקסווגן, רנו, נראים בדיוק אותו דבר ועומדים באותן אמות מידה בכל מקום בעולם. אתם בטח שואלים? מה ההבדל בין דופון ובין קרומקס? אז זהו, שאין שום הבדל. מדובר בדיוק באותו מוצר, אותם צבעים, אותם מפעלי ייצור, אותה טכנולוגיה, אותם עובדים ומנהלים. הכל זהה לחלוטין. רק שדופון מתחדשת וממתגת את עצמה בשם ובאריזה חדשה, אבל נשארים אותו דבר, בדיוק אותו מוצר. וכמובן ממשיכים להיות מופצים באופן בלעדי על ידי קומט פרוגרס. ונמשיך את שיתוף הפעולה הפורה בינינו עוד שנים רבות וטובות. ובנימה מחויכת זו אני מתכבדת להזמין אל הבמה את מי שיגרום לכם לחייך יותר ממני, אמן שהוא מותג בפני עצמו, הקרומקס של עולם הסטנדאפ ישראלי, ישראל קטורזה. זה כמו מצד הגאווה. לא, אין פה בכלל אישה. נכון או שיש? איפה? לא, עזוב אתה. כמה עשתה החברה? במחירה. זהו. כשהם סגרו איתי הם לא אמרו לי. אתם מוזמנים לעבור כעת לאזור ארוחת הערב. על הכיסאות ממתינים בעבורכם ערכות שי מיוחדות של קרומקס. נודה לכם אם בזמן ארוחת הערב תשאירו את הערכות במקום ותיקחו אותם רק בסיומו של הערב. שיהיה לכם המון בתיאבון ושנה מעולה לפחות כמו זו שהייתה.